שלום וברוכים הבאים ל-Five Nights at Freddy's 3 Part 2. זאת אומרת חלק שני. בפרק הקודם אני הראיתי לכם 4 עובדות על סטרינט רפס. האמת היא 3 ו1 על פנטום פרדיז. אוקיי, היום אני באותו יום 5 דקות אחרי. טוב, עכשיו אני עדיין עושה על פנטום פרדיז, אבל הפעם זה שונה. טוב, אתם בטח תשאלו למה אני נראה כמו איינשטיין, בגלל שהייתי באימון. טוב, בואו נתחיל. עובדה מספר 5. אם אתם שואלים את עצמכם למה פנטום פרדי ולמה פנטום בלונגה לא הורגים אתכם, זה מכיוון שהם לא יכולים. הם לא יכולים להרוג אתכם. אין להם את היכולת להרוג אתכם רק לסטרינט ראפ. סטרינט ראפ הוא בעצם הבובה המרכזית ב-Five Nights at Freddy's 3. פנטום פרדי הוא לא כזה מפחיד, הוא בסך הכל גועל של אנדס, גועל של בובה. אני לא יודע איך להגיד, אבל פנטום פרדי ופנטום בלונגאי הם בובות. טוב, בעצם פנטום פרדי הוא לא אוהב, הוא רק תוקף אתכם בשביל הענתו. הוא לא אוהב להרוג. וגם ב-Five Nights at Freddy's 2 הוא לא הורג אתכם. היחידי שהורג אתכם ב-Five Nights at Freddy's 2 זה צ'יקה. וב-Five Nights at Freddy's 3 זה סטרינט ראפ. אז בעצם פנטום פרדי לא מפחיד, אל תפחדו, רק אם הוא תוקף אתכם כשהאורות סגורים. עובדה מספר 6. והפעם זאת עובדת בלונגאי, פנטום בלונגאי וסטרינט ראפ. אוקיי, לסטרינט ראפ יש משלו סדר, ולפנטום וגם לפנטום בלונגאי יש סדר. הוא דבר ראשון מופיע בחדר שלכם. אתם קולטים, אתם מסתכלים במצלמה ופתאום הוא ככה. אתם מורידים את המצלמה, הוא ככה תוקף. ולסטרינט ראפ יש סדר משלו, כמו שאמרתי באחד העובדות הקודמות, בסרטון הקודם. אוקיי, עובדה מספר 7 תגיע עוד שנייה. סליחה שקצת התעכבתי, כי סבא שלי קרא לי. טוב, אני בעובדה מספר 7, עובדה מאוד מצחקקת. מי שצוחק צוחק, מי שלא לא. הסטרינט ראפ הוא בעצם חצי לא אמיתי. הוא בעצם חצי רוח. איך אתם חושבים שהוא מזנק בכזאת קלות ממצלמה למצלמה? כי הוא חצי רוח. הוא בעצם יושב כאן 5 שניות ואז פתאום אתם לא רואים אותו. זה מוזר. בחיים לא ראיתי כזה דבר. זה עובדה מצחקקת, אבל גם על פנטום פרדי. איך אתם חושבים שהוא בכזאת שנייה מגיע בוא נגיד זה פנטום פרדי? איך אתם חושבים שבקלות הוא מגיע משם לשם? הוא חצי רוח, הוא חצי מוחשי, חצי רוח. אוקיי, עובדה מספר 8 עכשיו היא עובדה על הפאפט. מי שמכיר הפאפט, מסתכלת בכל משחק. Five Nights at Freddy's 1, Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 3, Five Nights at Freddy's 4, ויכול להיות גם ב-Five Nights at Freddy's 5 שעוד מעט יצא. אוקיי, הפאפט היא לא תוקפת, היא אפילו לא באה אליכם. למה אתם שואלים? אם תסתכלו במצלמה 08, במצלמה 8 אתם תוכלו לראות שאם אתם בלילה 4 אתם תוכלו לראות את הפאפט יושבת ומסתכלת על המתנות, כי היא בעצם בובה, והבובה שיוצאת מתוך המתנה
מכירים את זה? בא לכם יום הולדת, ופתאום יוצאת מריונטה, שלום, שלום. אבל הפאפט היא, למי שמופתע, היא אמיתית. היא בעצם המחשה של הילד הראשון שמת. ביום ההולדת שלו. הוא מת, וזו הסיבה שיש לה את הדמעות. הפנטום פאפט לא תוקפת אתכם, היא מסתכלת על המתנות. זה שיושבת ומחכה. הילד הבא שיעז לבוא. ומי שמופתע, היא אמיתית. היא אמיתית, היא לא רוח, למרות שהיא מרחפת. עובדה מספר 9 היא עובדה על סטרנטראפ. סטרנטראפ בעצם, להפתעתכם, הוא חצי בן אדם. קולטים? לסטרנטראפ אתם חושבים, יש לו, מבחוץ הוא אלקטרוניק, מבפנים הוא הראש שלו. אם תפתחו את הראש שלו, תוכלו לראות שיש לו בשר. וזו סיבה שבשיר של סיום תוכלו לראות שיש לו בעצם אדום, בשר. להפתעתכם, סטרנטראפ חצי אדם, חצי אלקטרוניק. עובדה מספר 10. עובדה מספר 10 עובדה על כל הבובות. היא גם מה משותף לכולם ביחד. לסטרנטראפ, לפנטום פרדי, לפנטום בלון גיא ולפאפטס. אם תוכלו לראות, גם כולם בסוף באים אליכם. באים למשרד שלכם. אבל רק לסטרנטראפ יש את הכוח להרוג אתכם. אפילו לפאפטן. והיא גם באה בלילה מספר 6. כי בלילה מספר 6 היא תוקפת אתכם. אבל היא לא הורגת אתכם. היא מחכה לסטרנטראפ. ובעצם לפנטום פרדי ולפנטום בלון גיא, הם שניהם נשלטים וגם הפאפט, סליחה, הפאפט לא, גם פנטום פאפט, בפנטום פאפט אין דבר כזה, למי שחושב. אבל פנטום בלון גיא ופנטום פרדי נשלטים על ידי סטרנטראפ, והם מפחידים אתכם. זו סיבה שאני שונא לשחק במשחק הזה. ואם תוכלו לראות, לכולם יש דבר משותף. למי שיש מזל, אז הפאפט לא תגיע לכם, כי זה מקרים נדירים שהפנטום פאפט בא אליכם ותוקפת אתכם. זה מאוד נדיר. אבל פנטום פרדי, פנטום בלון גיא וסטרנטראפ תמיד באים לתקוף אתכם. אני בעצמי שיחקתי, את לילה הראשון עברתי, את לילה השני לא. כל הזמן פנטום פרדי ופנטום בלון גיא מול החדר שלי. אבל בסוף הכי מפחיד זה היה כשסטרנטראפ בא אליי ככה, כמו איזה טמבל. מה קורה לו? מה קורה לו? מה? אוקיי. ואלה היו 10 עובדות על Five Nights at Freddy's 3. למי שאהב אהב, מי שלא לא. מי שאהב תעשו לייק. ביי.